יאללה, מתחילים. שלום אילן רובין, נעשה חימום קצר, ואז נעשה פתיחה כמו שצריך. יאללה. מה אכלת הבוקר? קפה שחור עם פני מאפי. לאן היית טס עכשיו? נראה לי ליוון, היה אחלה. הייתי לפני שבועיים, היה מדהים, נראה לי אני אחזור לשם בעוד איזה שבוע. משהו כיף שעשית בבית ביציאה האחרונה, או שתעשה בקרובה? הלכנו ערב לפני שחזרתי, כל המשפחה ביחד למעיין. איפה? מגניב ליד טבעון, קוראים לו עין אל רועי. וואלה. כן, יש שם גם סוג של רכבת ישנה כזאת. אז עשינו שם אופניים וזה, ופיצה, קיצור. כן. נייס. כן. דבר ראשון שאתה עושה כשאתה מגיע הביתה. דבר ראשון זה פורק את הציוד, ולילדים חיבוק כמובן, ומקלחת. תכונה שאתה אוהב בעצמך? אני נוטה להקשיב. וואלה. משתדל להקשיב, וכן, לשמוע מאחרים. ושאלה אחרונה, וינר או פיקר? סתם, בצחוק. יש לי מה לענות על זה, אבל אני אספר לך. טוב, נתחיל. חבר'ה, ברוכים הבאים לקחו לגימה, הפודקאסט שבו נכיר את הלוחמים שמרכיבים את הפלוגה המדהימה הזאת. היום איתנו אילן רובין, בן 35, נשוי לשחר, 3 בנות ובן, וגר בבית רימון. קחו לגימה, אז ניקח לגימה. יאללה, חיים. תענוג. תשמע, בעצם הפודקאסט הזה הוא מעין מסע שלך, של החיים האישיים, ואז המסע של המילואים. אז אני אשמח שתספר על עצמך, ככה ילדות, נערות, איזה ילד היית, איפה גדלת. בכיף. ויאללה. הסיפור מתחיל ב-1990. ההורים שלי היו בין מקימי היישוב ג'ואל בשומרון. זה יישוב שהיום הוא כבר יחסית די גדול ורחב, אבל אז זה היה יישוב מאוד מאוד קטן. הם עולים עם עוד 10 משפחות ליישוב. עולים מאיפה? עולים, הם כאילו, לא מחול, עולים להר, זה הר כזה, קיצור, הם גרו לפני באלון שבות וכולי, והם מתאגדים חבורה, ובעצם מקימים את היישוב ביחד. יש מעליי 3 אחים גדולים, אני הרביעי, יש לי אחות קטנה, ובעצם אני נולד שם, בבדואל, ההורים שלי גרים בקרוון קטן, אפילו היה לי איזו תקופה במלחמת המפרץ, הייתי בתוך איזה פנתר כזה, לא יודע איך קוראים לזה, ברדלס נראה לי, המתחם הקטן הזה מפלסטיק, ואחרי זה בעצם שם כל הילדות והנערות ביישוב. בעצם ההורים שלכם מהמקימים של היישוב? כן, בין המקימי היישוב, בין 10 המשפחות הראשונות, מסעית הראשונה ביישוב אפילו, שהביאה ציוד, וזהו, שם אני בעצם גדל, החל משנת 90 עד סוף התיכון. איפה לומדים שם? למדת שם או שפנימיה? אז זהו, גנים ומעונות ביישוב. יסודי למדנו באלקנה, זה יישוב באזור שער השומרון, או אחר ראש העין. אתם מתנחלים ארדקור כאילו. לא, זה לא גב ההר ואלון מורה וזה. לא, רגע, פיגועים וכאלה? אז זהו, זה סתם, אפרופו אירוע משמעותי כאילו בשנות הילדות והנערות. אני חושב שהאינתיפאדה השנייה הזה היה באמת מסע שהוא מלווה. בוא נגיד שאם תשאל כל אדם ממוצע מהשומרון, כן, שהוא גדל בשנות ה-90 או 2000, הוא יגיד לך אינתיפאדה השנייה זה 2002? לא, משנת 2000 עד 2004, משהו כזה, 3. ששם היה שנות פיגועים מאוד מאוד קשים, גם בצירים, גם באזורים שונים בארץ, כל המתאבדים באוטובוס בתל אביב וכולי. וזה בעצם אירוע שהוא יחסית משמעותי, שמשפיע מאוד מאוד על הילדות. זהו, זו תקופה שהיא הייתה באמת יחסית משמעותית. למה? מה? אתה באותו שנים בין 12, 14, 15, 16 כזה? כן, אני בין 10 פחות או יותר, ואתה יודע, יש לך כל הזמן אתה יודע, יש לי חבר בכיתה י' שנרצח באיזה פיגוע, ויש לך עוד כל מיני, אתה יודע, זריקות אבנים, וירי על הצירים, וזה היה שנים. ואין כזה שאלה, כאילו, למה להורים, למה אנחנו גרים פה, למה אנחנו לא עפים מפה? אני חושב שזה כבר, זאת אומרת, זו שאלה שכבר היא לא רלוונטית, כאילו, זה כבר יישוב, כן, זה כבר יישוב שהוא מבוסס, לא, אני אומר, זה יישוב שהוא כבר מבוסס, מאוד מאמינים בזה, ברמה אידיאלית, כאילו, לבוא, ליישב את הארץ. אתה היום מאמין בזה? אני חושב, היה לנו הרבה שיחות על זה, כאילו, האחים וגם חברים, שאתה מסתכל אחורה, אתה אומר, בוא אחי, בתור ילד ביסודי, נסעתי באוטובוס ממוגן ירי, והיה ג'יפ לפנינו, אתה יודע, היינו נוסעים, זורקים עלינו אבנים, חיילים יורדים, יורים את הגז, ואתה ממשיך כאילו הכל טוב, עלינו סלם, כאילו כיתה א',
שלום כיתה א' לקרוא וזה. אז זה היה כאילו באמת קצת הזוי, אבל במחשבה לאחור כן, זו התקופה מאוד הזויה. מצד שני, יש פה הרבה אידיאל ואמונה בצדקת הדרך, שזה הדבר הנכון לעשות. ואגב, זה ליווה אותנו גם בסתם, במהלך ההתנתקות וכולי, כן, בתור נער, שאתה נמצא בכל מיני הפגנות, או בכל מיני דברים כאלה. לא משנה רגע ימין ושמאל, אלא משהו שאתה מאמין בו ברמה הערכית, ומבחינתך זה, אתה יודע, אתה שם. ואיזה נער היית? אתה נראה חנון, אבל היית נער חנון? הייתי ילד טוב. כן. כן, אני אפרוח, ילד חמוד כזה, ילד טוב, אתה יודע, חבר טוב, לא נראה לי, לא עשיתי יותר מדי צרות. זה בגדול ככה, כן. אז רק שאלה אחרונה כזה על ילדות נערות, אז באמת נגעת באירוע משמעותי, שזה בכללי כל תקופת האינתיפאדה? כן, נראה לי זה משהו שהוא... היום זה, כמו איזה פסיכולוג, זה פוגש אותך איפשהו היום? כאילו, לא יודע. לא, אין לי... לא, זה לא במקום הזה, זה בעיקר מחשבות אחורה של כאילו וואלה, איזה מציאות קצת לא הזויה, אבל מורכבת. הזויה כמו היום, אבל... כן, שגרה אחרת, כן. אוקיי, נעבור לצבא, התגייסת כן. אני בגיל 18 הלכתי לישיבה, למדתי במעלות, בצפון הארץ למעשה, מגיל 18 אני בצפון. רגע, היית בישיבה במעלות? כן. ווינר גם? זה שאלת אותי מקודם עם וינר או פיקר. וינר היה מפקד חוליה שלי. כל המסלול. אוקיי, אשכרה. כן, לא, אבל שנייה, וינר גם ממעלות. נכון, וינר גדל במעלות ולמד במעלות גם. ואתה גם למד, כן. זאת אומרת, אז עליתם למחלקת בייניש? היינו בבייניש ביחד, והמפקד חוליה שלי. אז אתה לא עשית צבא בכלל, היית הייתי שם? קלה, סתם. שנה וחצי. סתם. אבל לא, המילואים יש לי מהכל עכשיו. סתם. וגם, אגב, גם על זה אני אדבר, כאילו יש לי הרבה מה להגיד על זה, כאילו על המסלול היום בדיעבד, אבל שם בעצם הייתי שנה וחצי, למדתי, ואז התגייסתי, 890, ביחד עם וינר כמובן. רגע, אז תעצור, ספר משהו על וינר. זה משהו מצחיק על וינר מהטירונות. וינר, השם המקצועי שלו בספר מחזור זה הקרב צהוב. זאת אומרת, מצד אחד הוא היה צהוב, מצד שני הוא ידע לעקוץ איפה שצריך. הוא ידע לעקוץ. כאילו איפה אפשר לעגל, איפה אפשר, אתה יודע, כל מיני כאלה, הוא לא פראייר, קיצור. אחלה וינר. כן, אבל הוא היה ממש, היה בסדר איתי סך הכל. והאמת שהגעתי לפה בגללו, אבל אחרי תקופת מילואים במקום אחר, זאת אומרת, אחרי השחרור, כן, עשיתי בעצם מ-2013 עשיתי מילואים בגדוד, ב-890 בגדוד הסדיר. בתור מחלקת פינוי. פעם, לדעתי גם היום, אבל בעקבות לבנון השנייה, הבינו שהסיפור של פינוי פצועים תוך כדי קרב זה אירוע שמצריך הרבה התעסקות ברמה המבצעית, ולכן הבינו מתוך המסקנות של 2006, זה שצריך לכל גדוד שיהיה לו מחלקת פינוי. וואלה, רגע, כי אתה בעצם התגייסת ב-2011? ב-2010 התגייסתי. ואז כאילו יש כזה... אתה מסיים כאילו את הפרק של השירות הצבאי, כאילו אחרי שנה, בין שנה וארבע לשנה וחצי. ואז אחרי זה בעצם אתה מסיים את הכל אחרי שנה וחצי, כמעט שנתיים נוספות בישיבה, כאילו משתחרר. בפרק הזה של השנתיים, אני כאילו נחשב כמילואימניק כבר. אז בעצם מ-2013 כבר הייתי סוג של מילואימניק בגדוד. הייתי איתם בעמוד ענן. וואלה. צוק איתן הייתי, באפסן אל-כביר. נכנסנו עם הגדוד גם, היינו 2.5 בפנים. ואחרי צוק איתן בעצם היה לנו, ממש עשינו תרגד חורף וקיץ עם הגדוד. תרגד איתם את כל האספות והפינוי. ושם היה באמת כבר too much. איזה תרגד מוסק ממגידו למעגן מיכאל, נחיתה על החוף, הליכה 12 שעות, זה כבר היה באמת יותר מדי. אז המחלקה שלנו פשוט אמרו שאנחנו מפורקים לגמרי. באיזה שנה עברת אז לפלוגה? אז לפלוגה הגעתי לפני בערך משהו כמו 10 שנים, 2015-2016. אתה שהתגייסת פחות או יותר. כן. אז משהו שם, בעצם וינר, הייתי איתו בקשר, אבל בעיקר הגעתי בגלל חבר'ה מהמחזור שלי, ממרץ 10, שהיו במחלקה 1. שזה בעצם מי שפה איתנו זרוני, ואנונו, רובין, גלמידי, היו פה איזה 7-8 חבר'ה שהם היו ביחד, והגעתי בעצם דרכם. וינר כמובן עזר לי להיכנס, והופ, היום ממרץ 10 נשארו 3 בפלוגה, זה וינר, אני ואבי סוויד במפלג, וזה קיצור, ואז בעצם מ-2015-16 אפילו אני כאילו נמצא פה בפלוגה. בשירות הצבאי עצמו היה איזה משהו, איזה אירוע מעניין, מכונן? לא, זה היה בעיקר קווים ואימונים. מה היית עמק או משהו כזה? לא, הייתי קלה.
אבל פה אתה בסוג של מק, לא? נכון, כי א', במילואים הרבה אנשים לא רוצים, אתה יודע, לתפקד כמק בצורה כזאת או אחרת, או סמל, מאוד אוהבים את הפשטות. והדבר השני, אני חושב תשמע, אני לא יצאתי למקים, אבל כאילו באיזשהו מקום, אם הייתה לי בדיעבד היכולת, או שהיו מאפשרים לי לצאת לפיקוד בצורה כזאת או אחרת, אני מניח שהייתי יוצא. אבל היו טובים ממני. אתה רוצה לדבר רגע על המסלול בייני, שאמרת שיש לך משהו להגיד על זה? לא, אני אומר תראה, היום הסיפור של גם הגיוס חרדים, כן? מה שהולך היום, וגם הסיפור זה אירוע שהוא מצד אחד מורכב, מצד שני, יש פתרונות כאלה ואחרים. עכשיו, אני לא נכנס לשאלה ולסוגיה חוקי, לא חוקי, צודק, לא צודק, כולם צריכים לעשות 3 שנים, כאילו, אני אומר בסוף, יש פה איזה משהו שהוא, אתה יודע, ברמת קוראים לזה תורתו אומנותו, לא משנה, אבל ברמת החוק שהוא כן מאפשר, כן הייתי שינויים במסלול. וגם אגב, נעשו שינויים במסלול, במהלך השנים האחרונות. במסלול בייניש. כן, העריכו את השירות הצבאי, אני חושב רגע, בדיעבד מה היית עושה? בדיעבד אני חושב שהייתי מעריך עוד את השירות, משמעותית. אבל עדיין היית חוזר לישיבה. זאת אומרת... לא יודע להגיד לך. הייתי חוזר בצורה כזאת או אחרת, אולי לקראת הסוף, אבל אתה שואל עליי או באופן כללי? אתה. אהבת ללמוד באופן כללי בישיבה? לפני הצבא היה לי מאוד קשה, אחרי הצבא היה לי יותר קל. וואלה. כן, משמעותית. הצבא זה היה אירוע כן, א' אתה מתבגר בו, ב' אתה יודע, סיימת איזה פרק, אתה יודע שהוא מאחוריך, אתה ממשיך הלאה. אבל בדיעבד היום אחורה, כן, אני חושב שהייתי ממשיך בצבא למקים, כן, יכול להיות שגם הלאה. ספר לי קצת על החיים אחרי הצבא, כזה טיול, עבודה... לא, דוסים, אחי, תחתנים. רגע, מתי הכרת את... אז הכרתי את שחר ב-2012 נראה לי. דרך איזה חברה. עוד היית בצבא? הייתי בישיבה כבר, דרך מישהי שגדלה איתי, אמרה לי, תשמע, יש לי מישהי שמאוד דומה לך. צינית כמוך. רגע, מאיפה היא במקור שחר? שחר ממצפה הושעיה, בצפון. ליד איפה שאתם גרים היום בעצם. נכון, כן. רגע, הושעיה זה קיבוץ? זה יישוב קהילתי. אוקיי. מעורב או משהו כזה? לא. כאילו חילונים דתיים? לא, יישוב דתי. כן, יישוב רגיל. זהו, הכרתי אותה, ואחרי בערך משהו כמו שנה וחצי, פלוס מינוס התחתנו, קצת פחות. כן, גרנו בקריית שמונה איזה תקופה. למה? כי היא למדה בתל חי. מה? עבודה סוציאלית, התחילה שם שנה ראשונה. אתה מה למדת? הייתי טיפה בישיבה שם, כאילו, איזה חצי שנה, ואז עברנו לאריאל, היא סיימה שם את התואר. 3 שנים היינו באריאל, אחרי זה עברנו למגדל העמק, גרתי במגדל העמק 6 שנים. וואלה. שם עשיתי תואר ראשון בעמק יזרעאל, במדעי החברה. בן כמה היית בתואר הראשון? כאילו שהתחלת אותו. תואר ראשון הייתי בן... וואו. סביב ה-27, משהו כזה, 27, 8, פלוס מינוס. אז מה עשית עד אז, עבודות וכאלה? כן, עבודות של סטודנט, כן. חלטורות כזה. בהתחלה זה היה חלטורות, אחרי זה אתה יודע, עבדתי בעיקר בחינוך בלתי פורמלי בהתחלה. איפה? באריאל הייתי מדריך במועדון נוער, לנוער כזה שמגיע אחרי צהריים למסגרת בלתי פורמלית, שעד היום אגב החניכים חברים טובים שלי. מה? מזמינים לחתונות וזה. וואו. כן, קשר מאוד טוב. ושם בעצם הייתי גם רכז נוער ביישוב שערי תקווה, אם אתה מכיר, זה גם ליד ראש העין. הייתי שם אחרי על כל תחום נוער. ועברנו לצפון, שם עבדתי בשתי עבודות במקביל, עבודת סטודנט. מתי היה לכם ילדה הראשונה? נולדה בגיל 26, בשנת 2016. נולדה בכורה. איך קוראים לה? נטע הבכורה. אז שהיום היא בת? היום היא בכיתה ג'. מטורף. כן, היום היא בת כמעט 9. 9 וקצת. וזהו, ואז בעצם התחלנו להתגלגל. אתה יודע, עשיתי תואר. שוב, במה תואר? עשיתי תואר במדעי החברה, תואר ראשון. שחר במקביל התחילה לעבוד בכפר נוער, נווה עמיאל, בשדה יעקב, עובדת סוציאלית של אחת הקבוצות. ובמרוצת השנים, אתה יודע, נולדו עוד ילדים, שנינו עם 2 תארים כבר, תואר שני גם. במה אתה עשית תואר שני? שחר התקדמה בתואר שני בעבודה סוציאלית, עם תזה, תותחית לא רואה אותה ממטר. היום היא מנהלת את כל המערך הטיפולי בכפר נוער. איזה כפר נוער? בנווה עמיאל, בשדה יעקב. זהו, אז היא שם, כל האורך התקופה הזאת, אני בינתיים, אתה יודע, שבא לדרך עבודות וכולי. וזהו, אחרי 6 שנים עזבנו את מגדל העמק ועברנו לבית רימון, בנינו שם בית, עכשיו אנחנו גרים שם ברחבה. שנייה, אתה גם היית אבל...
עוזר פרלמנטרי, לא? כן, אז במקביל שגרנו במגדל העמק הייתי יועץ פרלמנטרי 3 שנים. של? היום זה שר הקליטה, קוראים לו אופיר סופר. די, נו. כן, איש מקסים, אדם... הוא בליכוד? מאיפה הוא? לא, בציונות הדתית. וואלה. כן. מספר 2. איך הגעת להיות אבל יועץ פרלמנטרי? מתחום, איזה תחום? קודם כל איזה תחום היית? לא הייתי בכלל בתחום, הייתי בחינוך בלתי פורמלי ועבדתי במקביל כמאבטח משמר בתי המשפט. אוקיי. בנצרת, וחבר משותף ששמע שהוא מחפש, שאל אותי אם זה מעניין אותי, אם אני רוצה להיות עוזר אישי צמוד כזה, ובדיוק סיימתי את התואר הראשון, ואמרתי וואלה, יש פה הזדמנות עכשיו כאילו לקפוץ למים משמעותית, לעזוב את העבודות סטודנטים. כי זה עניין אותך? לא, מדעי החברה... א', כי זה עולם הציבורי, ב', כי זה היה, אתה יודע, משרה מלאה, ולא עוד פעם חצי פה וחצי שם, ווואלה, אתה יודע, לקפוץ לעולם של הגדולים. וקפצתי. והייתי כמעט 3 שנים, צמוד אליו, ימים, לילות, נסיעות מטורפות. ספר איזה משהו, או אני מתלבט אם אני רוצה מצחיק או משמעותי. וואו, יש לי כל כך הרבה. ספר משהו משמעותי. משמעותי. ואז מצחיק. אוקיי, משמעותית, בתקופה שלי עברנו תקופה מאוד קשה ברמה הפוליטית. היינו באופוזיציה, הייתה קורונה. רגע, מי היה יו"ר המפלגה? סמוטריץ', עדיין הוא יו"ר המפלגה. אופיר הוא טיפה סגנון אחר, יותר גם, אתה יודע, הוא גם צפוני, הוא גר 40 דקות ממני, הוא גר לפחות, זה כאילו עוד יותר רחוק. כן. וגם הוא בעצמו בעיקר התעסק בסיפור אז, בתקופה הזאת של נכי צה"ל. הוא בעצמו נכי צה"ל. וואלה. הוא נפצע קשה בקרב איפשהו שם בשנות ה-90 בקבר יוסף, ולאחר מכן גם התגלה אצלו הסיפור הפוסט-טראומה, ולכן הוא לקח את הנושא הזה לתשומת ליבו, ואנחנו התעסקנו בזה בצורה מאוד רצינית. מהאופוזיציה הוא היה יו"ר ועדת משנה בתוך ועדת עבודה ורווחה לטיפול בנפגעי פוסט-טראומה. זה היה עוד בתקופה של איצק סיטיאן וכולי, כל האירוע הזה, ממש. כאילו הגעתי חדר הלם 10 דקות אחרי שהוא הגיע לשם. כאילו, אשכרה. כן, היינו ממש בתוך האירוע הזה מלא מלא. אפרופו משמעותי, זה נושא שהוא בעיניי, כאילו מצד אחד, הוא לא... תקשורתית הוא מאוד מאוד חלש. היום המדינה, אתה יודע, סדר יום מתחלף כל דקה. כן. ובשביל לייצר סדר יום, אתה יודע, יש לך הרבה, אתה יודע, צריך לנשוך ולקלל ומריבות, לא, כאילו היה פה זה נושא שהוא נושא חשוב מאוד, שאגב היום הוא מאוד מאוד רלוונטי בעיניי, בטח אחרי 7 באוקטובר, כן. הולכים להיות פה גלים מטורפים של פוסט-טראומטיים, והגיוני, כן, עברנו פה טלטלות מאוד גדולות, והתעסקנו בזה המון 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 המון, המון. ממש, היינו בפגישות נונסטופ היו הצלחות? כן, נראה לי שזה... א', היו הצלחות ברמה הפרטית, סתם תן לך דוגמה, מתקשר אליי זה, הוא אומר לי, תקשיב, יורדים לאילת. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, יורדים לאילת, תכין את עצמך באיזה 10 בבוקר, אני אוסף אותך ב-12, יורדים לאילת. מה המימו? יש שם איזה פוסט-טראומטי על החוף זרוק, אירוע לא טוב. אמרתי לו, סבבה, קח טיסה. הוא אומר לי, יורדים לאילת, תתכונן. אסף אותי ב-12, 4:30 היינו באילת, הגענו לפוסט-טראומטי על החוף, הוא עזב את המשפחה, הוא מעפולה, לא יודע, לא זוכר משהו כזה, דיברנו איתו, משם לראש העיר, לוודא שלא מפנים אותו מהחוף וזה, 7 בערב, קלאץ' חזרה לצפון, 1:30 הגענו חזרה לצפון. וואו. עכשיו תגיד לי מה? לא, הצלתם... בשביל מה ירדתם? אחי. הצלתם את הבן אדם אולי. אתה שואל אותי אם יש הצלחות? וואלה. זה. בוא, לא צריך להפוך עכשיו, אתה יודע, עולמות ותקשורת פה. אפשר לעשות הרבה מאחורי הקלעים. זה עולם ומלואו הדברים הקטנים האלה. מסכים איתך לגמרי. וזה דבר משמעותי. משהו מצחיק, כן, יש לי מלא, נו, לא חסר לי. עשיתי ג'וגינג בחדר כושר ליד ביבי, ואסור היה לצלם, אתה יודע, יש מאבטחים תוך כדי שחק שאתה מדבר בטלפון, ואתה יודע, כאילו, אתה יודע, כל מיני דברים קטנים. איחרנו לבית הנשיא להמלצה על הרכבת הממשלה, כי היה תאונה בכביש 6, היה פקקים מטורפים. מטורף, לא חסר סיפורים, קיצור. היית חוזר לעבודה הזו? לא באותו תפקיד, אולי בעתיד בדברים יותר בכירים, אבל לא בתפקיד הזה. אז באמת מה היום אתה עושה? היום אני מנהל עמותה בשם לב בגליל, מנהל את הפעילות שלה. לב בגליל? לב בגליל, הלב בגליל. כן. מתעסקת בקידום מדיניות ממשלתית לפיתוח הצפון. או, נדלק לנו האור. ומזגן, והעיר ומזגן. איפה היינו? היינו במה אתה עושה היום. אני עובד היום בעמותה בשם לב בגליל, שמתעסקת בקידום מדיניות ממשלתית לפיתוח הצפון. הסבר, זה היה משפט של סינית, בגדול, ככה בדקה. לאורך העשרות שנים האחרונות, ממשלת ישראל, מדינת ישראל, לא משנה איזה ממשלה,
לא השקיע בצפון את מה שהוא אמור לקבל, שאני אומר צפון זה קו יוקנעם צפונה, לא כולל חיפה והקריות, וזה אומר שבעצם כל תחומי החיים נמצאים במגמת גם ירידה, ובאופן כללי כל הנתונים מראים ממחקרים, לא כי אני ממציא, שהצפון נמצא בסוף סדר העדיפויות של המדינה כאילו בהשקעות. חינוך, תשתיות, נדל"ן, כלכלה, אדם בצפון חי פחות, מרוויח פחות, מקבל חינוך פחות טוב, יש לו תרבות פחות טובה, בריאות דיברנו, פחות או יותר זה הסיפור, וגם האירוע המרכזי הוא שצעירי ובני הצפון, לא אגיד לך מספרים מוחלטים, אבל בין חצי לרוב לא נשארים לגור בצפון, הרבה מאוד פשוט מהגרים למרכז, כי באמת שם נמצא הכסף הגדול ואיכות חיים טובה, בטח אחרי הסיפור של המלחמה, שפינו כן. הרבה תושבים, הם גילו את המרכז, פתאום יש לך תור ל-MRI תוך יומיים, ויש לך תרבות טובה, ו4 חוגים לילד, ואתה מרוויח פי 6, אז זה אירוע שהוא מצד אחד טוב, כי הם גילו את העולם, מצד שני זה לא טוב, כי מדינת ישראל צריכה לפזר את כל ההשקעות שלה, באופן, לא אגיד לך שוויוני, אלא לפי גודל האוכלוסייה בצורות כזאת או אחרת, אבל לחשוב 30 שנה קדימה, כי היום גוש דן מפוצץ לחלוטין, המחירים הם אסטרונומיים, והצפון בעיניי זה הדבר הבא. אז אנחנו עובדים בשני צירים מרכזיים, אחד זה באמת הסיפור של דמוגרפיה, בעיקר באוכלוסייה היהודית, זאת האמת, כי בוא נגיד, המיעוט באוכלוסייה שנמצאת במחוז צפון זה המיעוט היהודי. רוב רובה של האוכלוסייה במחוז צפון זה אוכלוסייה לא יהודית. והדבר השני זה פיתוח כלכלי, כן? שצריך להביא בעצם תעסוקה איכותית, להביא משרות איכותיות, שיאפשרו את זה שאנשים יגורו ויתפרנסו בכבוד, וישארו לגור בצפון. מה תפקידך שם? אני מנהל את הפעילות. צריך פה הרבה מרחב נשימה, כאילו הפרויקטים הם פרויקטים... כשאתה אומר מרחב נשימה זה סבלנות. הרבה סבלנות. להאמין בדרך. והרבה קרחת שנוצרת לך מכל מיני כאבי ראש, ולרדוף אחרי ההוא. שנייה, אתה לחוץ? זה מלחיץ? יש סיטואציות שהן מלחיצות. אתה נלחץ? אתה בן אדם ש... יש סיטואציות שלא אגיד לך שאני נלחץ. מעלה את דברים שמעלים שאתה... מה יהיה בסוף? כן או לא? כאלה א', כן, ב', אתה צריך לראות המון פעמים שאתה לא יוצר פה איזה סדקים בדרך, שיסגרו לך את הדלת מהר מאוד. זה משפיע לך דרך אגב על הבית, זאת אומרת אם אתה מוטרד משהו בעבודה זה... ברור, כמו כולם. כל אחד שיש לו איזה לחץ בעבודה אז הוא, אתה יודע, כן. מוטרד. זה לא ברמה שעכשיו אני לא ישן, אבל כן, זה מעסיק. כן. איזה אבא אתה? בואו נעבור. נראה לי סביר. בגדול. אני, אתה יודע, לא... עושה הכל בבית חוץ מלקפל כביסה, משתדל להיות עם הילדים כמה שאפשר. יש איזה משהו שרק אתה עושה עם הילדים? רק אני עושה עם הילדים או רק אני עושה בבית? רק אני עושה עם הילדים? לא, נראה לי די מעובב עם הכל. אני מוציא את הפח בבית, זה התפקיד. כל השאר אני גם עושה, אבל... אבל רק אתה זה... רק שלי אני מוציא את הפח. הבנתי. מגניב. כן, לגיטימי, זה בסוף הרוב נופל עליהם. נעבור למילואים ומלחמה. יאללה. אז בעצם אתה הגעת לפלוגה, אמרנו, בשנת 2000 בין 15 ל-16. בין 2015-16. הגעת הרבה בזכות וינר, שהיה מפקד חוליה שלך בצבא, והייתם ביחד בישיבה, אז אתה מחזיק אותו בביצים, עם מידע שאתה יודע, אם נגיד אתה רוצה לצאת הביתה, אז וינר אם אתה לא רוצה... לא, אני לא... לא, אז תגיד לי רגע. קודם כל, מה תפקידך בפלוגה? עזוב בפלוגה, במחלקה, מה אתה מרגיש שהתפקיד שלך? אני בעיקר אווירה. א' אווירה? א' אווירה. כן, בסוף, תשמע, עולם המילואים זה עולם שהוא, אתה יודע, מורכב כל אחד מהדאגות שלו, מהכאבי ראש שלו, והוא שלו לימודים, ועבודה, ואישה וכולי. ובסוף מה שבאמת מחבר, כי אנחנו לא אותו בסוף, לא עלינו ביחד כולם את הצוות. יש לנו צעירים, יש ותיקים, יש באמצע. בסוף זה האווירה, והצחוקים, ולהקליל. כן. יש פה משימות שהן לא נעימות, והן מורכבות, ויש לך לפעמים הרבה לחץ, ולפעמים אתה גם תחת אש, מי כמוך יודע, כן? כן, תכף נדבר על זה. בכללי עד המלחמה, הפלוגה, לא באמת הכירה אחד את השני. אני חושב שאחד הדברים שזכינו בהם זה, פה זה כזה, זה חברות, או משהו לכל החיים. סוג מסוים של חברות שהוא לכל החיים. בוא נקפוץ ל7 באוקטובר, אנחנו ניגע בזה כזה, איך זה פגש אותך.
ואז נעשה לך כבר שתוכל לדבר ברצף. איך זה פגש אותך? איזשהו אירוע כזה משמעותי, או מצחיק, או שאתה גאה בו מהמלחמה. אני רוצה להתחיל אבל בשני משפטים לפני השביעי באוקטובר. כן. על הפלוגה באופן כללי. אני חושב שהפלוגה כאילו, צריך לומר את האמת, היא עברה שינוי די דרסטי, כאילו במהלך בוא נגיד 5 שנים האחרונות. אני הגעתי לפלוגה, היה פה 10 ותיקים כאילו, אתה יודע, של ההארדקור, כאילו הם היו, אתה יודע, הם היו בפלוגה ותיקים, הגעתי למחלקה, כאילו, זה היה כאילו מילואים. מה, היה ותיקות? מה זה ותיקים? מילואים קלאסי, אתה יודע, פאק על קפה יושבים, עכשיו פאק על קפה יושבים. אין כאילו, זה, אני זוכר ממש, תחילה תרגיל רטוב, מרגמות, עניינים, הם יושבים עושים קפה, ולא קמים כאילו עד שאתה יודע, עד שהם קפלים, לאט לאט, קדימה הסתער, שנייה רגע, כאילו, כן, אז זה, אשכרה. לשם, כן, לשם הגענו בהתחלה. גבעת חלפון. זה לא גבעת חלפון כי זה צנחנים, וצנחנים תמיד הם דורשים יותר, אבל כן, אתה יודע, כן זה היה כאילו ממש החוויות הראשונות, ואחרי זה באמת במהלך, אם נקפוץ לשביעי באוקטובר, אני חושב שפה באמת כל הצבא עשה קפיצה בסיפור של עולם המילואים, ובטח ובטח הפלוגה שלנו. השביעי באוקטובר תפס אותי בבית, כמו כולם, היינו בחג בבית, אני קם באיזה 9 בבוקר, תוררתי באותו בוקר מאוחר, אני עולה, אתה יודע, שמחת תורה, עולה לתפילה, תפילה גדולה, ארוכה וזה. בעצם אני עולה, והחבר'ה שהתפללו מוקדם יורדים מולי, שכן שלי שהוא קצין במילואים בגבעתי. בבית רימון. בבית רימון. אומר לי, לך הביתה, תדליק את הטלפון. אומר לו, אומר לי, תשמע, הבנתי יש אירוע בסדרות, מחבלים בסדרות, בני ערובה, אמרתי לו, אחי, מה, בדוק? עושה לי, לך הביתה, תדליק את הטלפון. אמרתי, טוב, מפה לשם, עליתי כאילו לתפילה כי איחרתי מאוד, אז אמרתי רגע אני אשלים רגע את התפילה ואז אני עולה לתפילה ועוד יותר. אנשים אמרו לי אחי, קיצור אני יורד הביתה, תוך כדי כמובן, כי זה היה בכל המדינה, כולם נדרכו אוטומטית, ובעצם אמרו לי גם, אם יש לך נשק תביא נשק איתך, אני עם אקדח. יורד הביתה, פותח את הטלפון, מקבל טלפון מניצן, סמל, אומר לי תקשיב, כרגע אנחנו עוד לא מוקפצים אבל תהיה זמין. ובעצם אני שם בתוך היישוב מתחיל בעצם לקחת חלק בסיפור של השמירה. אנחנו יישוב שהוא די מבודד על ההר ומסביבו כן. יש לא מעט כפרים, נכנס שם לש"ג, תופס עם האקדח וכולי, אבל לא, מעבר לזה לא, אתה יודע, לא, אין איזה משהו של עכשיו, זה תוך כדי, אנחנו יישוב שהוא יחסית בגיל צעיר, כאילו יש 2 רחבות מאוד גדולות שהם די צעירים, אז זרם האנשים שפשוט יורד דרום, הצפון, ממש, כאילו, יישוב מתרוקן מגברים. יש הרוג ביישוב? לא, ברוך השם, לא, אבל הרבה יורדים דרומה ולוקחים חלק או צפון, אני לא משנה, בבלימה, כאילו, של 7 באוקטובר. ושם בעצם מהצהריים, אנחנו עושים איזו ארוחה כזה, שוב, בגלל שזה חג, אתה יודע, אני בסוף לא מגויס, אז חזרתי הביתה אחרי השמירה, מנסים להתעדכן תוך כדי, יושבות איתנו כמה נשים של מגויסים שכבר נסו, הם מתחילים לקבל ידיעות, אתה יודע, כמות הרוגים, ראש מועצה נהרג, כל מיני כאלה, ובעצם יוצא החג, כאילו ממש עד הערב, זה כבר נהיה אירוע שמבינים את סדר הגודל שלו. הרמתי טלפון לדעתי לווינר ממש בצאת החג, אמרתי לו אחי מה קורה, מה איתנו וזה, בדיעבד אני חושב שכולנו בסוף כאילו לקשנו טיפה פספוס, שכאילו לא... שלא נסענו. כן, לא קפץ לכולם דוך. כן, קל להגיד בדיעבד. לא, אני אומר. כן. זה, קיצור, זה חלק מהתחושת החמצה ופספוס. וזהו, מוקפץ עם כולם בעצם ב8 באוקטובר. ביחד מגיע כמובן נחשונים, ובעצם נמצא עם כל הפלוגה, צהלים, כן. וההמשך וכולי. כל הסיפור. כן, פחות או יותר. אז באמת, ספר לנו איזה אירוע משמעותי, לנו, כאילו יש פה זה, ספר איזה אירוע משמעותי וגם אירוע מצחיק מהלחימה. אירוע משמעותי, אין לי באמת אירוע נקודתי. אני שם רגע ברמה המבצעית, בסדר, כולנו חווינו דברים, ואתה יודע, כל מה שעל הפלוגה וכולי, אני רוצה לדבר באופן כללי, כאילו, חשבתי על זה, עולם המילואים נפתח כאילו, לחלל החיצון במהלך המלחמה הזאת, כאילו מה שפעם, אתה יודע, היית איזה תרגעת פעם, ופתאום בוא אחי, הפכת להיות, אתה יודע, לוחמים, בחוד, עם נשקים וציוד וזה,
ואני חושב שזה הדבר המשמעותי בעיניי, שבאמת הערך של המילה מילואים, כן? הערך של המילה והערכה גם שהמדינה והעם והמשפחות שלנו וכל מה שסובב סביב המילה הזאת, קיבל תפנית של 180 מעלות ממה שהיה לפני 7 באוקטובר. וזה בעיניי האירוע המשמעותי של, אפרופו המילואים, כאילו בסיפור הזה. ואתה מרגיש את זה, אתה מרגיש את זה גם פה בתוך הפלוגה, כן, הנה, זה אולי, זה קלישאתי, אבל זאת האמת. עכשיו אנחנו פה מדברים בזמן שיש לך מריבות, חוק גיוס, וימין, ושמאל, ואופוזיציה, וקואליציה, כאילו, בוא אחי, אנחנו פה כולם צעירים, ותיקים, שמאל, ימין, חילונים, דתיים, יהודים, דרוזים, כאילו בסוף יש פה באמת איזה משהו שהוא מאחד, ואני, כל פעם זה הפליא אותי, אני זוכר, יצאנו מעזה, כל פעם היינו בסבבים של 1.5 שבועות לדעתי, זה היה 2 שבועות וקצת, 2.5 שבועות, בלי טלפון, אתה בלי טלפון, ווואלה אחי לא דיברנו מילה פוליטיקה בפנים. אתה יודע, היה לך את הוויכוחים כאלה ואחרים, אבל בסוף אתה יודע, וואלה, הנה סתם טייפ כזה, אתה יודע, קיבוצניק, מבוגר, נגד הזה, אחי, החבר הכי טוב, אתה יודע, הם צמודים ככה, כאילו, וזה, כל פעם אני זוכר, יצאנו מעזה, אתה נוסע באוטובוס לנחשונים לרכב, תמיד הרכב היה בנחשונים, אז יש לך את השעה וחצי האלה אחרי שאתה יוצא, וואלה, אתה אומר, לא בא לי להדליק את הטלפון, לא בא לי להמשיך אתה יודע, את הדבר הנקי הזה, וזה בעיניי אירוע משמעותי, כשאתה בא למילואים, בסוף זה קו ישר, בחוץ, הכל טוב, מותר לחלוק. זה משהו משמעותי מבחינתך בפלוגה. מספר משהו מצחיק מהמלחמה? משהו מצחיק, טוב, זה סיפור שהוא נראה לי הרוב אנשים מכירים אותו, אבל זה היה בעיניי זה סיפור מיקרו-קוסמוס של המלחמה הזאת. זה היה בתקופת נחשונים, שאתה יודע, היה, לא יודע אם אתה זוכר, עשו לנו איזה עוצר יציאות כזה, כמעט ולא יצאנו בנחשונים וזה, ולאחר מכן נכנסנו לעזה, וממש, לדעתי, במהלך השבוע הראשון שנכנסנו לעזה, היינו בפקולטה, אשתי גילתה שהיא בהיריון. אני בלי טלפון, והיא רוצה להעביר לי את הידיעה, שברוך השם בהיריון, והיא שאלה אותי לפני, אם אני יכולה לדבר במידה וצריך משהו. אמרתי לה, קחי את אביב, סווט. הוא במפלג, הוא נכנס, יוצא, טלפון. קיצור, שלחה לו הודעה קולית, תקשיב, אני רוצה להעביר משהו לאילן, הוא אמר לו, הערב אני פוגש אותו, נכנס, שלחי לי מה את רוצה. שלחה לי הקלטה, 1.5 דקות, תקשיב, איזה שמחה, התרגשות, גיליתי, טטטטטטט. בקיצור, מפה לשם מסתבר שבאותו ערב אביב לא נכנס, מישהו אחר נכנס. אז הוא העביר את ההודעה הקולית למישהו אחר, ואמר לו, תן לו להקשיב. בקיצור, מגיע הערב, נכנסת שיירה לוגיסטית, סבבה, מתחילים פריקות של הדברים, אתה יודע, אור אדום, מהר וזה. רגע, איפה היינו באותו? בפקולטה. אוקיי. סבבה? בא אליי מישהו אחר מהמפלג, מישהו שלישי, לא אביב, לא הבחור השני, מישהו אחר, אומר לי, דופק לשכם, אומר לי, אחי מברוק. מזל טוב. עכשיו, אתה יודע, לקח לי את השנייה, אני אומר, רגע, מה? הוא עושה לי, מאמה, ולידו עומד אדלר, הפרמדיק, אומר לי, מברוק, אחי, בשעה טובה. ג'ו! עכשיו, אדלר לא ידע, אבל הוא זרם איתו, אמר כאילו, מזל, יום הולדת, ואז אדלר אומר לי, מה קרה? מזל טוב, אחי. ואני אומר לשלישי, אומר לו, מה? הוא אומר לי, מאמה, מברוק, אחי, שיהיה לכם בהצלחה, ונחת. קיצור, עשיתי 1 ועוד 1 באיזה 10 שניות כזה, אמרתי, אוקיי, הבנתי, שלחתי לה הודעה חזרה, אביב נכנס אחרי איזה יומיים, בשיירה לוגיסטית אחרת, הכנסתי אותו לחדר, תפסתי אותו, אמרתי לו, אחי, אני שובר לך את הפנים, מה אתה עושה? הוא אמר לי, תשמע, זה כנראה עבר, לא יודע להגיד לך וזה, קיצור, אז כל המפלג כנראה ידע לפניי בצורה כזאת או אחרת. רגע, ניסיתם להיכנס להיריון? זה כאילו... זרמנו, זה היה כאילו, תודה. וזה נולד הדבר הזה שעבדתם עליו? אחי, האולטרסאונד הגיע בח'אן יונס, אלא דביא לי בח'אן יונס סרטון, אמר לי, לך מאחורי הג'יפ, תראה, יש לך סרטון, אז האולטרסאונד היה בח'אן יונס, ומעיין החמודה, נולדה שבוע לפני הקו בלבנון. וואו, שמע, סיפור נהדר. שבוע בבית, ואז עלינו לקו לבנון. כן, אשתי גיבורה, ממש. מה אתה משאיר בבית? מה אני משאיר בבית? כן, טכנית או באופן כללי? איזה תחושות שאתה במילואים, מה קורה בבית, מה משתנה בבית? אפרופו עולם המילואים,
הרבה משפחות בישראל נכנסו לאיזה סוג של שגרת מילואים, שכבר יודעים אותה, ובהתחלה זה מאוד מאוד קשה, עכשיו זה כבר משהו שהוא די ידוע. אבא הולך לתקופה, מגיע אחת נמצא כמה ימים וחוזר. בעיקר מי שמשלם את המחירים זה הילדים, בצורה כזאת או אחרת. זה לא סוד, כן? יש הרבה ילדים שלוקחים את זה בצורה רגישה, יש כאלה שפחות, אבל הילדים משלמים מחירים די גדולים, ורואים את זה בכל מיני מקומות, ואנשים הם באמת, וואו, הם 20,000 רמות מעלה. כן. כאילו, בסוף אנחנו עושים מה שצריך פה, אבל יש בסוף, אתה יודע, את ההוואי של המילואים, יש לך זמן פנוי לחשוב. לעשות פודקאסטים. נכון, ולהם אין את הזמן הזה. זה אחד, ושתיים, אני חושב שפה זה גם האתגר של המילואימניקים, לעשות את המעברים האלה. כן. פה מה שדיברנו מקודם. זה מעברים שהם לא קשים, לא אגיד לך שזה משתק, אבל זה כאילו, כן, וואלה, לפני שאתה חוזר לחזרה, אחרי שאתה נמצא בבית, או הפוך, אתה רגע נושם וחושב כאילו, אוקיי, לאן אני חוזר, לאן אני הולך, וזה נהיה שגרת מילואים. אנחנו ממש עומדים לסיים, עוד רגע, כן. אנחנו לקראת השאלה האחרונה. לגימה. שתי שאלות אחרונות בעצם, כן. ואז תיגע בזה. יאללה. נסיים עם זה. השאלות הן, למה מילואים בעצם? למה אתה מגיע למילואים? והשאלה האחרונה מבחינתי זה, תן משהו טוב כזה על הפלוגה, תאמר משהו על הפלוגה. אז שם אני אגיד את אוקיי. אז למה מילואים? למה מילואים? אחד, ברמה האישית, אני חושב שאני מרגיש, שוב, אפרופו מה שדיברנו מקודם, כן, על השירות, הקצר, ארוך, לא משנה, אני ברמה האישית מרגיש שיש לי צורך כן להשלים, בצורה כזאת או אחרת. מה, בגלל כן, כן. וואו. כן, יש לי... אני אומר רגע, כשאנחנו אומרים בגלל זה בגלל המסלול בייני שהוא כאילו היה קצר יותר. נכון. ולכן ברמה האישית אני מרגיש יותר מחויב, וגם זה חשוב לי, באמת ברמה האישית, כי יש פה משהו שהוא מעל הכל. זה אחד, ושתיים, טוב, זה לא... זה די מובן, אנחנו במלחמת תקומה 2, כאילו... כן. אנחנו ב7 זירות, עם כוח אדם מאוד מאוד נמוך, וכולם משלמים מחירים מאוד יקרים. מאוד יקרים, בסדר? בעבודה, במשפחה, בשגרה, זה מובן. כאילו, אנחנו חיים באמת במציאות שהיא מורכבת וקשה. כמה מילים טובות על הפלוגה. כן. א', יש פה אנשים מדהימים, מדהימים, באמת, החברות הזאת שדיברת עליה מקודם, כן, אמרת, התחברנו, התנקדנו, היא באמת דבר מדהים שקרה פה במהלך המלחמה, וזה מתבטא בהמון מקומות, גם באזרחות, נשארנו חברים, אפילו היינו בחתונות של, אתה יודע, מישהו שלא חשבנו שבכלל נהיה בחתונה שלו, כי היינו רק בתרגד עם אחת לב, ופתאום אתה נהיה צמוד, ומדברים על הכל, וחושבים, וגם בעזרה לחברים באזרחות. אז באמת יש פה אנשים מדהימים, יש פה הרבה רצון טוב ועשייה, ואני אסיים בשני משפטים האחרונים. כן. קיבלנו עכשיו את החבר'ה הצעירים, והיה היום בין נחשונים שהם הגיעו, זה אותם חבר'ה שלחמו בבארי ב7 באוקטובר, ובאלומים, ואתה אומר, בואנה, מה הם עברו, כאילו, אתה יודע, הם עשו דברים מטורפים, אתה יודע, עם תקלויות, ומסוק עם טיל, ובנחשונים פגשתי אותם, ואמרתי להם, תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם שאנחנו, במהלך התימון שלנו כמילואים, לא הפסקנו לחשוב עליכם הסדירים, שאתם חיים בבית בהגנה 1.5 שנה, ומה עברתם, וטירוף, מטורף. ומה הם אמרו לי? הם אמרו לי, אנחנו חשבנו עליכם. לא נכון. מה הפסדתם, על מה אתם משאירים בבית, על הילדים, שהקריירה שלכם הלכה, אנחנו גם ככה פה, גם ככה זה שירות חובה שלנו. וזה בעיניי, אתה יודע, המשפט הזה שהם אמרו, א', התרגשתי. זה מרגש, אני שומע, אני עכשיו מתרגש. ממש מרגש. אבל זה, בסוף, אתה יודע, זה... נעקר רגע את כל הרעשים, בחוץ, כן, של המריבות, ימין, שמאל, כן. זה בסוף, אתה יודע, הפינאלה, וזה גם בסוף התמצית של הפלוגה. מדהים. אז תודה לך אילן רובין. בכיף. ממש תודה, אני נהניתי בטירוף, הרגשתי ממש נוכח, ושמח שאתה היית הפרק הראשון של קחו לגימה, אחרי הפרק פיילוט עם כופר, ורק תודה אני אומר לפרידר שעשה בעצם את כל הקריאייטיב והעיצוב, ולשר יעקב על ההפקה, מכם את המצלמות ומכם את השולחן, ויאללה אח שלי, בוא, איזה כיף. תודה רבה, נמלך.